עד היום אכלתי אוכל אתיופי, זה בדרך כלל היה אוכל רחוב, מאוד פשוט. היו מקומות טובים, היו מקומות פחות טובים. כאן כולם מדברים, יש וייב על שף שעושה איזה ממש מטבח עילי. אני ממש בעד אם זה מטבח עילי, כשאני לא צריך להשאיר משכנתה. טוב, אנחנו בדרום תל אביב באזור די מוזנח, אז אולי אין פה משכנתאות. זה בכלל, אין שלט. שלום, מה נשמע? תגיד, יש בזיליקום אתיופי? קודם כל יש בזיליקום אתיופי. יש בזיליקום הודי. ברמת העיקרון, אחד הדברים היפים במסעדה, קודם כל ברוך הבא לסטודיו גורשה. מה אני אוכל פה? קודם כל, ימליץ לנו להסתכל גם פה, יש לנו תפריט קוקטיילים כן, אבל אני לא, ראיתי בזיליקום אתיופי עם ג'ין, תביא. מגניב, מהמם. במנות פה בתפריט, יש כמה מנות שאני ממליץ תמיד להציץ עליהן. החלק הראשון, או החלק של הביסים של המסעדה, קיטפו, טרטר בקר, בעיניי מנה מדהימה. טרטר בקר? על אינג'רה, טרטר בקר באתיופיה נקרא קיטפו. לקחתי את הטרטר, נקסט. חובה. אז אני אומר, מולי זה באמת מנה של חובה. כן. האסטיב, סדג המטוגן. מנה חובה. מנה חובה. ומה שאמרנו קודם. קיטפו, ונלך על או הגומן, כי אני חושב שאולי במקום הטרטר אפשר ללכת על הגומן. שיהיה לך עוד חוויה אפריקאית. יאללה. כמה עולה מים מינרלים מוגזים פה? פרל אלה. סן פלגרינו, ויש לנו גם מים רגילים. 28, מה זה המחירים האלה? תרצה? באפריקה אסור מי ברז, אתה יודע. בגלל זה אנחנו שותים מים מינרליים. אולי גם בגלל זה המחיר. אז תביא לי את המוגז הגדול. טוב, תקשיבו, באמת התרשמות ראשונית, מחירים סבירים מאוד, מנות מעניינות. אבל עכשיו אנחנו נחכה ונראה. את הג'ין בזיליקום אתיופי, עם הטיפות של השם בזיליקום. ובעיניי אחת גולות הכותרת. זה הקיטפו, זה הטרטר בקר על אינג'רה, חמה חומה, קריספי תפוח אדמה, קריספי דינץ' בעצם, והיולי שנותן כזה ליים מלמעלה. לעשות עם הידיים. עם הידיים? אם אתה תצליח ותרשה לעצמך, תהנה מהחוויה ככה הכי טוב. אם לא, אז אפשר בכוונה לעשות את הביסים קטנים. אני אשתכר ואז אולי אני אלחץ את הידיים. יאללה, אם לא, אז אפשר באמת עם המזלג, אבל כי זה בביסים. תהנה. תודה. טוב, שתיתי לקבל אומץ. סתם, אני צוחק, אין לי בעיה לאכול עם הידיים, אם זה מצדיק את זה. הבעיה שלי כאן שיש פה המון חמאה מותכת, ואני אתלכלך. טוב, אין ברירה. הנה. עשיתי את זה. אני מנסה לזהות את התבלינים, יהיה לי קשה, כי אני לא בקיא בהם. מרגישים פה את החמיצות הזאת שרגילים מהאוכל האתיופי, אבל היא משתלבת לי טוב עם הטרטר. קצת חריף לי גם. מה שכן, הבשר קצת נעלם, אבל אין לי גם בעיה עם זה. בניגוד לסביצ'ה של דג, שלדג יש את הטעם של הדג שאתה רוצה להרגיש, טרטר, אתם יודעים, אתם מקבלים בשר נע, בדרך כלל של פילה. או פילה, או בשר אחר שאפשר לאכול אותו נע, והטעמים שלו מאוד נמוכים, הכל בסדר. ואני אגיד לכם, מנה מעניינת מאוד. גם השנייה שלנו. אתה שמת לב מה עשיתי כאן? אני טינפתי. קודם כל, אנחנו גם באהבה, אנחנו נפנה לך. לא, כי עשיתי את זה כי, הנה, נגנוב מפה. כי אכלתי עם הידיים. כל הכבוד. ואיך הייתה מנה, קודם כל? תראה בביקורת. אוקיי. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. יש פה תבשיל של כרוב בתפוחי אדמה עטוף בעלי מנגולד חמים, דמיגלס שבור של כרוב, ויש לנו פה פסיפה של הילבה, שדיברנו עליה קודם. הילבה זה חילבה. אתה לא תגלה להם, כן. טוב. זה מנה שקצת מפחידה אותי, כי חילבה זה דבר שאתם יודעים, מריחים מהגוף אחר כך, אני לא אוהב. כדי שאין פה כמויות, לא בא לי להצליח מחילבה. אבל נטעם. המנה הזאת פחות אסתטית, אולי גם בגלל שקצת חשוך פה, כי אני בערב. טוב, המסעדה נפתחת רק בערב. היא לא בדיוק, היא מנה מאוד קאה, ירוקה, עם רואה נוזל חום. הטעם ידבר, הנראות שלה באמת פחות. בואו נראה. בינתיים, תודה לאל, אני לא מרגיש חיל.
שילוב טעמים לא מוכר לי. גם כאן יש את ההפרחות הזאת, כמו שהייתה במנה הקודמת, אבל עם איזה מתיקות של ענבים כזה, וואו. אהבתי. זאת מנה קטנה מאוד. זה האסטיפס, זה קריספי פריץ'. איזה דג זה, את יודעת? כן, זה דג לברק. אוקיי. למעלה זה קרם של הדובניות שרי ונוג, וזה המוימוי, זה כופתה תירס בציר שרימפס עם שרימפס ומנגולד מוקפצה. באתיופיה יש דברים כאלה. אסטיפס, כאילו כל העניין של הדגים, אז יש בעצם באזור אגם הוואסה, ושם יש הרבה דגים. וואלה. והסיפור של הדגה מתקיים שם. טוב, נראה לי שווה. בוא נתחיל עם הנוזלי יותר. וואו. וואי, איזה מנה טעימה. איזה שילוב טעמים מטורף. וואו. טוב, תכף אני אגיד לכם בדיוק מה שאני חושב על זה, אבל בואו, שלא יתקרר, ניתן את זה. תקפו אותי פה עשבים. בכל המסעדות האתיופיות שהייתי, גם בארץ, גם בחו"ל, הייתי בוושינגטון אפילו, מסעדה אתיופית. לא אכלתי מנות כאלה. זאת המנה בעיניי שיכולה להיכנס בקלות למסעדת משלן. זאת מנה טובה גם, אבל זאת, אני כבר אומר לכם, פשוט מנה גאונית מבחינת השילוב טעמים, המרקמים, כל מה שקורה פה. טוב, אני שוב מלכלך פה את הכל. זאת מנה, שוב פעם, חוזרים על אותו מוטיב, על האינג'ירה המקומית, על הלחוך שלהם, שזה בסדר. אבל אם היה את זה בטרטר, הייתי מוותר על זה פה, אבל אני לא מתווכח. זאת מנה ממש ממש טעימה, אבל זאת מנת משלן. אוקיי, הגענו לחלק המעניין של הארוחה. אז זה המעניין? עד עכשיו זה לא היה כאילו? הכל היה מעניין, אבל פה יש איזו אנקדוטה. מה? מה שקורה זה הקונדיטורית היא השותפה של המסעדה, והבת זוג של אלעזר שמקימה איתו את כל הדבר, היא בעצם הגתה את הרעיון ובנתה את הקינוחים יחד איתו. כל פה זה בעצם סוג של סיפורים מאתיופיה ודברים שמתארים את זה. אוי, גלידת חמת בוטנים. גלידת חמת בוטנים מצוינת. היא בעצם סוג של מחווה לאזור סודן, צפון סודן, דרום אתיופיה. זה אזור שיש בו המון מטעים של בוטנים. אבל זה חמת בוטנים שאנחנו מכירים? זה כן בוטנים שאתה מכיר, אבל לא חמת בוטנים, אלא ממש גלידת בטעם בוטנים, קצת מלוכה. הוא לא ישתמש בזה לכיוון. יאללה, בוא נבדוק את זה, בא לי פתאום. את הגלידה? חם, כן. מהמם. אני מרגיש באתיופיה ממש. תודה. גלידות בדרך כלל אני לא אוהב לקחת, אבל אחרי סיפור כל כך יפה על הגבול עם סודן, על בוטנים, על האהבה של השף, הקונדיטורית, היא בטח שמה הרבה מלח כי היא מאוהבת. בתיאבון, הבאנו לך להתרפרש גלידת בוטנים. שזה... גלידה קרה שמוכנה פה במקום, כל פרש. תהנה. טוב, תודה. נשמע בנאלי. וואו, באמת, מרגישים את הבוטנים. זה הרבה מלח, לא מתוק. טוב, אני לא יודע אם זה מתחבר באמת למטעים של הבוטנים בסודן, אבל זה טעים לי. מסע מוזר באתיופיה, פינת תל אביב, דרום תל אביב. בבקשה. שלום, תודה רבה. יש לי בעיה עם הנוף. מנוף. אדיס אבבה קצת, לא? כן. לא היית שם. אני כמעט הייתי. אני מהשדה תעופה, זה נראה ככה. באמת. ושם האוכל פחות טעים כנראה. 362 שקלים. בואו נראה שהכניסו לי את הכל. את הבזיליקום האתיופי. בזיליקום? זה הקוקטייל שלי. וכל שאר המנות. כן, הכל פה. טוב, אני אשמע קצת כמו גימל יפית. אתם זוכרים את גימל יפית, אבל בא לי להגיד לכם, רוצו, מהר, לפני שהמחירים יעלו, כי בינתיים המחירים האלה בתל אביב נחשבים סבירים, והמנות שאכלתי, נכון, חלקן אולי לא היו גאוניות כמו אחת שניצחה, אבל השילובים היו ממש טעימים, ממש טובים, מסעדה שאני בהחלט ממליץ. 8.5 במדד שלנו.